אני צריכה הגנה מפני אלימות, בבית, ברחוב, בבתי המשפט. מה שאת באמת צריכה זה לשבור את המונופולים. אני צריכה חינוך לפעוטות שלי. את צריכה לחלק את ירושלים. אני רוצה את חירותי ורכושי בחזרה. מי זה? אני רוצה את חירותי. תנו לי גט ומזונות לילדיי. נשים בישראל סיימו לשתוק נוכח ההתעללות הבלתי פוסקת של בתי הדין הרבני. 67 שנים אנחנו מחכות למקום ריאלי בסדר העדיפויות הלאומי. 67 שנים שדוחקים את צורכיהן של נשים לשוליים. גמרנו לחכות. אנחנו משנות את סדר היום הלאומי. כי שוויון בנטל מתחיל בשוויון. הצטרפו אלינו, מפלגת ובזכותן.